אנחנו לא שמים לב. אבל בימים האלה שכל העולם כולו מתעסק ברוסיה ואוקראינה, נחתם הסכם בין ארצות הברית לבין האיראנים, שמאפשר להם להכין את הפצצה הגרעינית, שיש לה כתובת. יש לפצצה הזאת כתובת. והכתובת, הם אומרים מפורש, הם אפילו לא מגמגמים, הם לא מסתתרים, ולא... הם אומרים, הם רוצים לשטח את מדינת ישראל. חרבם תבוא בליבם וכבשתם תשברנה. אבל זה מה שהם אומרים. ואנחנו בימים האלה צריכים לדעת. אנחנו חייבים לעשות כל מה שביכולתנו להשמיד אותם. פשוט כך. לא פחות מזה. כבר עשו את זה בישראל. כבר פעם אחת ישראל השמידה את הכור הגרעיני בעיראק, בלי למצמץ, בלי לגמגם. עשו את העבודה הזאת. עשה את זה, ופעם אחת אולמרט מחק את הכור הגרעיני שהיה בסוריה. לא קרה כלום. השמיים לא נפלו, העולם לא התמתת, עוד גינוי, פחות גינוי, בוא, לא יודע אפילו אם היה או לא היה, זה לא מעניין אף אחד. ברוך השם זה לא קיים. גם עכשיו צריכים ללחוץ על ראש הממשלה שימחק ויאבד את הקירום הגרעינים האלה מאיראן. מה יש? למה מה? מה שבגין יכל לעשות ומה שאולמרט יכול לעשות, אתה לא יכול לעשות. הציבור צריך להגיד לו, נבחרת? תעשה את העבודה. תפקידך? אנחנו צריכים לעשות כל מה שביכולתנו ללחוץ עליו שיעשה את התפקיד שלו. שמה נבחרת? שזה? תעשה את העבודה. זו עבודה שמוטלת עליך לעשות. אם לא עכשיו, אתה תעשה את זה. עכשיו הזמן. זה הצד המעשי. הימים האלה נזכרים ונעשים. עיקר מצוות מחיית עמלק זה בפועל ממש. בפועל ממש צריך למחוק אותו. בפועל ממש, לא בדיבורים. לא בזה שאנחנו יושבים בכנסת וקוראים את פרשת זכור. קוראים את פרשת זכור כי יש לה אפקט מעשי. אתה צריך למחות, ובדיוק עכשיו, בהניח השם אלוהיך עליך, מכל אויביך מסביב, בארץ, כשאתה יושב בארץ ישראל, אשר השם לוקח אותה לך נחלה לרשתה, עכשיו הזמן, למחות את זכר עמלק, את תפקידנו. זה התפקיד המעשי, ובזה כל אדם שיש לו אפשרות ללחוץ על ממשלת ישראל, לקיים את המצוות עשה מן התורה החשובה הזאת, שיעשה אותה.